זמן כנסת, ראש, הצטרפתם אלינו מיד הצהרתו של ראש הממשלה מנמל התעופה. מוכן כבר? בוא נראה. כן, הנה, בבקשה. חוזרים לחיים, מטוס מלא זריקות עידוד. אני סיכמתי עם ידידי מנכ״ל פייזר, אלברט בורלה, שאנחנו נביא משלוחים אחד אחרי השני, ואנחנו נשלים את חיסונה של האוכלוסייה הבוגרת מעל גיל 16 בישראל במהלך חודש מרץ. אני רוצה להגיד לכם איפה אנחנו נמצאים היום. היום אנחנו נמצאים עם למעלה מ-72% מבני 60 ומעלה שחוסנו. אנחנו נשלים את זה. ביום ראשון הבא יבוא משלוח ענק נוסף, ואנחנו מתחילים בחיסונם של השכבה הבאה, בני 50 ומעלה, 50 עד 60, וככה נתקדם. אנחנו סיכמנו, שר הבריאות ואנוכי, שאנחנו נתחיל לעלות היום, כבר היום, לקצב של 170 אלף חיסונים ביום. זה שיא עולמי. אני חייב להגיד לכם שכל הזמן מתקשרים אליי מנהיגים מהעולם, מביעים את ההשתאות שלהם, אין מילה אחרת, את ההתפעלות שלהם, ובעצם הפכנו את ישראל למודל הצלחה עולמי. אני בטוח שהצוותים הרפואיים הנפלאים שלנו בקופות החולים, וכמובן האחיות, אני רואה את ההתלהבות שלהם, איך הן באות לעבודה בברד סדיר, יחד עם הרופאים, יחד עם מדע, יחד עם אנשי משרד הבריאות, אנחנו נבצע את המהלך הזה. אני מתכוון בימים הקרובים להסתער על הכלכלה בדיוק כמו שהסתערתי על החיסונים, עם עוד סיוע, עוד עזרה, עוד מענקים, להוציא את מדינת ישראל גם מכלכלת הקורונה. אנחנו הולכים לעשות את זה יחד בהצלחה אדירה. נהיה המדינה הראשונה בעולם שיוצאת מהקורונה הבריאותית, מהקורונה הכלכלית, ונחזור חזרה לחיים. יהיה לנו חג פסח באמת שמח. שר הבריאות, בבקשה. תודה ראש הממשלה. לאורך כל היום אנחנו קיימנו ישיבות במשרד הבריאות להיערך למבצע חוזרים לחיים. ראיתם את החיוכים של האחים והאחיות בתחנות החיסונים? כך ראיתי היום את החיוכים אצל אנשי משרד הבריאות. אחרי כל החודשים הארוכים ללא חיוך, עם עבודה קשה, עכשיו שום דבר לא יעצור אותנו. הערב נשב עם קופות החולים, נתכונן לשלב הבא. כבר היום הצוותים הרפואיים מקבלים את החיסון השני. החל ממחר, באותו יום, יינתנו גם חיסונים של המנה השנייה, גם חיסונים של המנה הראשונה. אני תמיד הייתי יותר צנוע מבחינת המספרים. אמרתי, בואו קודם כל נדבר על 60 אלף ביום, על 100 אלף ביום, הגענו ל-150 אלף. אני אומר לכם באחריות, לקראת אמצע מרץ אנחנו נגיע ל-5 מיליון איש במדינת ישראל שיקבלו את החיסון נגד קורונה. זה אפשרי, זה בידיים שלנו, ואנחנו נעשה את זה. תודה רבה. אמרתי שזה מטוס מלא זריקות עידוד, קוראים לו Dreamliner. זאת אומרת, מטוס של חלום. אנחנו מקשיבים את החלום של כולנו, לצאת מהמגפה, מהאפלה לאור גדול. תודה רבה לכם. כן, הצהרת ראש הממשלה מנמל התעופה בן גוריון. מטוס עמוס בחיסונים, ואנחנו רואים ראש הממשלה מציב את היעד הבא, 170 אלף חיסונים ביום. שלום אבי גרינצייג. שלום וברכה. מטרה גרמן, נגיד שלום מטרה גרמן, מקור ראשון, מה העניינים? בסדר גמור. תשמעי, יש יותר מ-200 מדינות בעולם. ישראל לא עשירה מכולם, לא הגדולה מכולם. אין לנו, אנחנו לא פיתחנו בעצמנו עדיין איזה חיסון. ואנחנו המדינה הראשונה בעולם שתצא מזה. מי שלא מבין כמה זה מטורף, כמה זה לא הגיוני, כמה זה לא מתקבל על הדעת. כמו התחסנה המלכה בבריטניה. כן, וכמה ישראלים כבר לפניה, 2 מיליון. אמרתי להורים שלי, אתם לפני המלכה, רק תקחו בעניינים, תהיו בעניינים. מה שווה להיות מלכה אם אנחנו... עכשיו, את רואה גם את הבלגן בניו יורק, בפריז, לא יודעים לשנע, לא יודעים לקרר, מנות הולכות לפח, אנשים לא מתחסנים. ההתנהלות גם של מדינות הכי מערביות בעולם היא כל כך לא מוצלחת ולא זה, אז אנחנו אומרים, זה קופות החולים, זה לא. יש קודם כל את היכולת להביא לפה מסות של חיסונים, לנתב אותם נכון, להחדיר למודעות של האוכלוסייה לעשות את זה. כל הדברים האלה ביחד,
זה נעשה כאן בצורה מושלמת. וגם אם יש ויכוחים על אופן התנהלות המשבר, לאורך המשבר הקורונה, ואני חושב שהמצב שלנו היה מצוין גם לאורך ההתנהלות, וגם מבחינה כלכלית, אגב, המצב שלנו מעולה ביחס לרוב המדינות האחרות בעולם, אבל זה דבר, תדעת, שאי אפשר להתווכח עליו. אנחנו הראשונים בעולם, זה לא הגיוני. מדהים, מדהים. אני רוצה להגיד גם עוד מילה על זה. שואלים אותנו על הבחירות והחיסונים. האם, זאת אומרת, ראש הממשלה הרי ביום חמישי הכריז שיהיו חיסונים עד ה-23 במרץ, שכל אחד מעל גיל 16 יהיה מחוסן פעמיים במדינת ישראל. ואומרים, רגע, זה ישר, ראית את הציוץ של אורנה ברביבאי וכאלה אחרים, שאומרים, בגלל החיסונים יש בחירות, בגלל הבחירות יש חיסונים. והשוואה הזאת היא מקוממת. זאת אומרת, האם ראש הממשלה היה מביא לפה את החיסונים בלי הבחירות? זאת לא, זאת אומרת, זאת לא שאלה בכלל, עובדה שזה היה עד היום. את יודעת מה? רגע, אני מוכן, עד רבה. בוא, תבחרו אותו כל פעם, אם הוא מביא, אם זה רמת ההישגים, בסדר גמור. לא. למה אנחנו בוחרים פוליטיקה? לא, אולי הם מוכנים לוותר על החיסונים, בגלל שיש בחירות. איך את מתייחס לטענה שבתי המשפט נסגרו בגלל משפטו של ראש הממשלה? בגלל הסגר. אני חושבת, התקשורת, היא מקדימה אותנו, בסדר? את הציבור, נקרא לזה, את הצופים, היא מקדימה. היא תמיד חושבת על הצעד הבא. אומרים לה, יש חיסונים, הכותרת הבאה תהיה מתי הם ייגמרו או מה העלות שלהם. יש סגר, אז מתי יהיה, זאת אומרת, שנייה. האם הסגר היה לפני חודש, בפעם הקודמת, לפני 3 חודשים, שהמספרים עמדו על 8,000 חולים, נכנסנו לסגר? כן. היום כשהמספרים עומדים על 8,000 חולים, נכנסים לסגר? זהו, זאת התשובה. ובית המשפט, בתי המשפט לא עבדו אז, והם גם לא יעבדו היום. זאת אומרת, יש לי שאלה אחרת. רגע, רגע, אני לא חושב לי את הסיפור הזה שהמשפט שמרחת המשפט שני דברים, כי זה היה תהיה כל כך מגילה. רגע, גרינצג, רגע, שאלה להתרה. ידעו שמשפטו של ראש הממשלה קבוע לתאריך הזה. ראש הממשלה רצה סגר לפני שבועיים. מי מנע בקבינט הקורונה את הסגר האדוק? אז וי, זה ממש לא, זה גם אם זה אנשי כחול לבן וזה אנשי כחול לבן, זאת אומרת, זה בסוף הייתה פה הטענה, ואגב, הציוץ באמת של בני גנץ, אנחנו לא נסגור את בתי המשפט, כן, עליי, עליי, והנה זה מה שקרה, זאת אומרת, אתה צריך להיות פה גם חכם, לא רק להיות בקמפיין כל הזמן, כי אם, שוב פעם, אם בתי המשפט נסגרו בסגרים הקודמים, אין שום סיבה שבגלל משפט נתניהו הם לא ייסגרו גם הפעם. כן, שני דברים על זה, כי זה ממש מעצבן. דבר ראשון, נניח שראש הממשלה תכנן שזה יהיה במשפט שלו, בסדר? כן. שידחה. אז מה אתם אומרים? אנחנו רוצים לסכן אלפי חיים של עורכי דין מבוגרים, שופטים מבוגרים, בעלי דין. הכל שווה לנו רק שמשפט ראש הממשלה לא ידחה בשבוע, שבועיים. זה המחיר של הקדמת כן. משפט, זה אחד. שתיים, בסוף זה לא ראש הממשלה. הוא הסכים, השאיר את בתי המשפט פתוחים. נכון. מי דחה את המשפט? השופטים שקיבלו את האופציה להחליט מה שהם רוצים. השופטת כנראה בחלק הזה לפחות מספיק שפויה והגיונית ומחוברת למציאות, בשביל להבין שהיא לא רוצה להיות סגורה בעולם אחד עם 20-30 אנשים שיכול להיות שאחד מהם חולה או משהו כזה, אז היא דחתה את המשפט. גרינצייג, זה מעבר לזה. הם רצו, ראש הממשלה והליכוד רצו כבר לפני שבועיים את הסגר הזה, היה בדיונים בקבינט, כחול לבן לא רצה. לא רק זה, גם בתי הספר שהחליטו את ההחלטה, בא רם שפע, יושב ראש ועדת חינוך, הפך את ההחלטה. נתניהו רצה סגר הדוק כבר לפני. אז עכשיו לבוא ולהגיד, ואז, מה היה אז? מחו להם כפיים, נכון? לרם שפע וכל החברים שלו. מחו להם כפיים, ללהקת הכל סבבה. ועכשיו נתניהו... אני חייבת להגיד משהו על רם, אני חייבת להגיד משהו על רם שפע, שזה מצב אבסורדי שנמצא עכשיו בכנסת, שתבינו. רם שפע פרש מכחול לבן, הוא התפטר מהמפלגה. הוא היום לא נמצא תחת שום מפלגה. ושאלתי את זה, שאלתי את זה את הדוברות של המפלגה. ואמרו, אנחנו נחכה בימים הקרובים. אבל אם אתה רץ במפלגה עצמית, אתה צריך לפרוש. הרי הוא סיכם עם בני גנץ, זאת אומרת, אין מעליו היום שום יור מפלגה, או שום איזשהו מישהו עצמאי, או סמכות, או שר, שום המפלגה הזו שלו, שיכול להראות לו מה לעשות. זאת אומרת, האיש פועל עם סמכויות מכוח עצמאותו בלבד, בלי שום משמעת סייתית. האופציה לפטר אותו קיימת. צריך להגיד, האופציה מיושב ראש ועדה, לא מהכנסת, ברור. אפשר לפטר אותו דרך ועדת הכנסת, ואחרי דרך ועדת חינוך. פרוצדורה, אגב, שעושים אותה גם בוועד חוץ וביטחון, גם בכל הוועדות האחרונות של כל החקים. צריך לומר שזה להזכיר קצת את יפעת שאשא ביטון. יאיר גולן כותב היום דברים מאוד מקוממים בצהריים, תכף נראה גם את הציוץ. הציוץ הזה צריך להגיד, מיד נמחק. מיד נמחק, כמו דברי בלע אחרים שהוא נוהג לצייץ ולמחוק. ואני רוצה להזכיר משהו. בסגר השני, חבר הכנסת יאיר גולן התראיין בכאן מורשת, וכינה את הקורונה אחיזת עיניים. אין פה משבר בכלל, מדהים, זה לא משבר בכלל. מדהים, נבחרי ציבור. זאת אומרת, מי שקרה בעצם, בהפוך על הפוך,
לא לציית לחוקי הקורונה, זה בכלל יאיר גולן בעצמו. אגב, אולי על בסיס הרעיון שלו, אולי צריך להגיד שכל חק או איש ציבור שקרא שלא, שאמר שהקורונה היא שטות, לא יתחסן בשנה הקרובה. טוב, חבר'ה, בואו נראה את הדברים, בואו נראה את הציוץ, כן. יפה. אם יש חסידויות שמסרבות לציית לחוקי המדינה, אז אולי כדאי שהמדינה תפסיק לספק להם שירותים מסוימים כגון בריאות בימי קורונה. מעניין אם הוא יזרום גם עם המשך, שנגיד כל מי שחוגג בתל אביב או במגזר הערבי. אחר כך אותם אנשים ידברו על הסתה ועל פילוג ועל שיסוי. ואני מזכיר לך את ההחלטה של אוחנה. שמלבים את האש. כשאוחנה החליט שהאסירים יקבלו, לא, בלי תיעדוף. כשהאסירים יקבלו ביחד עם כולם ובלי תיעדוף מיוחד, אז יצאו עליו בטופים ומחולות והיועץ המשפטי ובלגן שלם. אבל הוא פה קורא לא, לא לתת לחלקים מהציבור החרדי, וזה נשמע סבבה ובסדר, והם לא אסירים או משהו. תשמע... אגב, ציוץ כזה, אתה, הוא נמחק, בסדר, וטוב שהוא נמחק, כן. אבל איך בכלל אתה מלכתחילה, זה מדהים בעיני. זה מדהים. איך מלכתחילה טוב. אתה בכלל... חושב על זה שיש פה אוכלוסיות שאתה לא מחסן אותם, רק לפני יומיים השמאל השתגע על האסירים הביטחוניים שנמצאים בבתי הקלע. אז אתה תחליט. אגב, צריך להגיד, השר אוחנה כותב אתמול מכתב מדהים, שהוא כותב גם לפרופסור גרוטו וגם לכל מי שעורך דין מררי, משנה ליועץ המשפטי לממשלה, והוא כותב, אם מישהו מכם רוצה להתמודד בבחירות, מוזמנים להגיש רשימות להתמודד בבחירות, זכותכם, ואז תיקחו את ההחלטה. עד אז, אני קובע את המדיניות. נתון בידיי. כמו שאני מכיר את אוחנה, בפעם הבאה הוא יצרף להם גם תפסים מסודרים. כן, כן, כן. בוא נדבר, לא, אתה יודע, משילות. רצינו משילות. כללים, יש כללים. בוא נדבר ככה, עיקונים פוליטיים. יעלון, יזהר שי, פרופסור חגי לוין. נכון, כבר כמה ימים. איך יעלון התחיל עם אייזנקוט מספר 2 וסיים עם גונן בן יצחק? כמו שהוא התחיל נגד סיפוחים וחבר במפלגת... שאלות פה, בוקר טוב, מה נשמע, אגיד לך צוללות. חבר במפלגת השמאל. כבר כמה ימים שאנחנו שומעים שהיחסים בין לפיד ויעלון מתוחים. לפיד דורש מיעלון בעצם לוותר על תלם, ולהגיד לו, בוא אם אתה רוצה, בוא תשתלב בתוך הרשימה, תהיה בפנים בתוך ה... אגב, הוא מציע לו רק שריון בודד, אם אני לא טועה. זהו. זה חלק מהרעיון. זה היה השלב הראשון, אמר לו, תוותר הכל, ואז הייתה הצעת פשרה. אמר לו, אוקיי, את אור לפרומל ואת אלכסי, אני אשים בתוך יש עתיד, אבל את תלם, אתה תהיה הנציג היחיד של תלם. אגב, הסיבה מאוד פשוטה, לבוגי יעלון, עם בוגי יעלון הולכים אנשים הרבה מאוד שנים, אנשים שאיתו, מנכ"ל המפלגה, סמנכ"ל המפלגה, דוברים, הוא רוצה שהם ימשיכו לקבל משכורת ולהיות חלק... אבל מבחינה אלקטורלית, כמה האיש הזה שווה? זה עכשיו לא, זה במסע ומתן מול לפיד, זה לא משנה, כי לפיד, כל הגישה שלו וכל העמדה שלו אומרת, אני המפלגה הגדולה בגוש, אני רוצה עכשיו ליצור חיבורים אליי, ליצור חיבורים מבפנים. עכשיו, ממש בדקות שנה שאנחנו מדברים, הוא עושה, הוא משיק את הקמפיין בשיחת זום לכתבים הפוליטיים. הוא אומר, אנחנו המפלגה הגדולה בגוש, השנייה הגדולה בגוש, כמובן, אחרי הליכוד, והמפלגות הקטנות, כל מפלגות השמאל, הן הרבה יותר מתחתנו. זאת אומרת, יש פער, הוא מציג את הפער בין המקום שהוא נמצא בו ובין שער שמונה, שהוא לא כולל את שער ובנט מן הסתם. כן, בהחלט, אבל מפלגות השמאל נקרא להם. אגב, הוא לא שולל חיבור מחדש עם יעלון במקרה הצור, זאת אומרת, אם פתאום הוא... כן, אבל... שימי לב רק, בינתיים אנחנו על 11 מפלגות, לא כולל הרשימה המשותפת, שנעות לקבוצה, על אזור של פחות מ-50 מנדטים, אוקיי? במקרה הכי... 40 מנדטים. אני אומר את הסריט הכי אידיאלי שלהם, תורידי את הליכוד, תורידי את המפלגות החרדיות, תורידי את בנט שנייה, ותורידי את הרשימה המשותפת, וקחי את המספרים הכי נמוכים לכולם, עדיין נשאר לך לא יותר מ-50 מנדטים, שעליהם מתמודדים 11 מפלגות, כולל יש עתיד, כולל סער, כולל כמובן איבט ליברמן, כולל חולדאי, זליחה, מרץ, העבודה, כל החבילה הזאת הולך להיות כיף. אני חושד שיהיו עוד איחוד או שניים, נראה עוד איחוד או שניים כנראה עד הבחירות, אבל בגלל עודף דם רע... אנחנו לא נשאר, אנחנו לא נשאר 11 מפלגות. אנחנו נראה 8-9, אני כן חושב. נצמצם ליותר. וזה אומר ששתיים או שלושה לפחות מתוכם ישרפו כמה אחוזים, זה יכול להיות משמעותי אחר כך בקרב ל-60 מנדטים. חברים, אני רוצה לעבור למה שקרה בשבוע שעבר, הניסיון או הרצון שלהם להגיע למעון ראש הממשלה. תכף נראה גם את הסרטונים. מילה על מה שקורה עם גנץ. תראי, בסוף השבוע אני רואה תדרוכים שיוצאים מכיוון, כנראה ימין, אז זו בערכה שלי לפי מה שאני רואה בסוף השבוע, שאם גנץ יוותר לעמוד על רשות כחול לבן, אבל יביא את האנשים שלו לימינה, יש מה לדבר. בהחלט, למה לא? כן,
כן, את רואה אחיזה בדבר הזה? למה לא? מה, להגיד לגנץ תוותר? החלום הטוב של נפתלי בנט זה שיהיו לו אנשים ערכיים ואיכותיים, כמו חילי טרופר, וכמו עומר ינקלביץ', אבל להגיד לגנץ תוותר ותביא את המפלגה שלך בשביל 20 מיליון? אז אם הוא לא עשה, אם הוא לא עשה את זה עד עכשיו, אז כנראה שהוא לא עשה את זה, כנראה שהוא לא עשה את זה מהיום. בוא נגיד ככה, בינתיים הוא מצליח להיות יציב, על החמישה מנדטים האלו, אבל אם יכול להיות שהוא ירד עכשיו מהחמישה מנדטים לארבע, ואם הוא ירד מארבע, מתחת אחוז החסימה, אני משערת שהדברים האלו כבר יהיו יותר משמעותיים. שהוא יחבור לימינה, שהמפלגה שלו תחבור לימינה בלי גנץ, מאשר לחבור למישהו בשמאל? זה מאוד תלוי גם מה יקרה בימינה. הרי גם זה מאוד תלוי מה יקרה בימינה, בהחלט זה תלוי האם ירוצו, האם בצלאל סמוטריץ' ונפתלי בנט ירוצו ביחד, בינתיים זה הכדור שלג הזה הולך ומתגלגל למקומות מאוד מאוד לא טובים. חשבתי שירוצו בנפרד אגב. לא בטוח. אתה יודע מה? זה נראה שזה הולך עכשיו. הם התחילו עם אנחנו, זה מדהים איך בין שותפים עברו המסרים כל הזמן, אנחנו חברים טובים, יש לנו שותפות עמוקה כל הזמן, אגב, כל השש שנים האלו, שבע שנים האלו שהם ביחד, אנחנו כל הזמן בשותפות עמוקה, בחברות אמיצה, יודעים לעבוד ביחד, כל אחד עם היתרונות והחסרונות של השני, ועכשיו כשזה מגיע למסע ומתן, הם לא מצליחים להגיע להשתמות. טוב, יש דיון, מי שמחברת את הדבק שם זה לא בנט וסמוטריץ' ישירות, זה איילת שקד. והיא זאת שצריכה לתחזק את זה, תחושתי מהרעיון של סמוטריץ' אתמול, וגם מכל מיני, את יודעת, אמירות שלו, אמירות הגב וכאלה, שהוא כבר רואה את עצמו בנפרד. טוב, דיון ער מתקיים ביומיים האחרונים, בשבוע שעבר הגיעו מפגינים, אני קוראת לזה אנרכיזם, כי מי שמגיע עד לשער שלמון ראש הממשלה מבחינתי זה אנרכיה, הגיעו אותם אנשים, אמרו בעצמם שהם פרצו את המחסום עד לביתו של ראש הממשלה, עכשיו הם טוענים, לא פרצנו מחסומים, היה שם מעבר, עברנו, וכולי. זה לא מסתדר בואו נראה לאג'נדה. את הסרטון הראשון, בואו נראה את הדברים הראשונים, אולי ככה השתנו כמה דעות, בואו נראה. טוב, מה שאנחנו רואים פה עכשיו באמת הגיעו לשער האחורי של אלמון ראש הממשלה. ביום שישי יצא דיווח במהדורת החדשות שראש הממשלה הובל לחדר, לחדר מאובטח ואת אנשי... ואני אגיד לך משהו, וזו הנקודה שכולם אולי פחות התייחסו אליה, והיא הנקודה הכי חשובה בעיניי. כי עזביקה את כמה ניסו לפרוץ ואיך ומה הם היו עושים וזה, והאם השבק פעל באיזושהי אימפלסיביות יתר. אני לא חושב כך. אני חושב שהשבק זה גוף מאוד לא חשוד בימניות, בלשון המתה, והוא גוף מאוד מאוד אחראי. ואם הם ראו צורך בתוך בית ראש הממשלה להפעיל את ראש הממשלה לחדר מאובטח, הם יודעים משהו על התארגנויות השמאל האלה ועל המפגינים, משהו שאנחנו לא מודעים. זה בלתי נתפס. אני אגיד לך למה זה חשוב. אם היו מגיעים לבית המשפט לכזה מקום, אתה יודע, היו משתמשים בירי נגד המפגינים. את שומעת כל הזמן טענות של השמאל שאנחנו נכבדים ואנחנו לא אלימים ואנחנו זה, ואז את רואה שהגוף שאמון על להכיר את האיומים שיש במדינה, השבק, כן חושש שאם הם היו מצליחים לעבור את המחסום הזה או מצליחים להיכנס לבית, הייתה פה סכנה לראש הממשלה. טוב. וזה נקודה שאף אחד לא ידגיש. בוא נראה עוד קטע, הם טוענים שהם לא פרצו ולא זה. בוא נראה את חיים שדמי, בוא נראה דברים שהוא אומר. כן, אחד מובילי המחאות האלה. כל מישהו בין 65 ומעלה. אנחנו זקוקים לכם בקו הראשון שאנחנו נצטרך לפרוץ את המחסומים ואת כוחות השיתוף. אתם עשיתם הרבה כבר בחיים, והגיע הזמן שאתם תהיו בקו הראשון ותיתנו מעצמכם למען המאבק. ברגע שהם יפגעו בכם, אנחנו אז יכולים לפרוץ ולעקוף את כוחות השיטור. אנחנו מבקשים מכל בני ה-65 ומעלה להתנדב ולקחת חלק בקו הראשון. אני מערערת. טוב, הנה, בני 65 ומעלה בקו החזית, כן. זה הדברים של חיים שדמי, זה מהפריצה הקודמת ביוני. נכון. זאת אומרת, מה שהיה בשבת, זה כבר היה בפעם השנייה שהאירוע הזה. נכון. שהאירוע הזה קרה, אז א', מי לא מבטיח שזה יקרה ביתר סט גם באירוע השלישי. השיבו את זה למה שקרה, זאת אומרת, למה כל הדיון התחיל, וגם מה שקרה בקפיטול, זאת אומרת, בגבעת הקפיטול, ואז אמרו, האם דבר כזה יכול לקרות גם בישראל? וכמובן, כל אנשים אמרו, בטח שזה יכול לקרות, אבל מאיזה צד? מימין. וזה דבר הכי חשוב. כן. כי עד היום ההפגנות של הימין לא יצאו משליטה. לא יצאו משליטה ההפגנות בבלפור, שיש שם אנשי ימין,
לא, אף פעם לא הגיעו למראות כאלו ולדברים כאלו, לא, גם שהפגינו מול הבית של גנץ ומול הבית של אנדל ואוזר, וגם מול, את יודעת, באירועים הכי חריפים של ההתנתקות, הכי חריפים של ההתנתקות, הימין אף פעם לא הגיע למקומות כאלו, אז שאומרים היום שהשמאל, שמי שיכול לפרוץ לבתים, זה יש הוכחה פשוט, לא צריך אפילו לנתח את זה. גם בארצות הברית ראינו, הפורעים זה היה אנטיפה וזה, אנחנו זוכרים מה הם עשו ברחובות במשך תקופה ארוכה, ואף אחד לא הוציא את זה. חבר'ה, מה שמדהים פה, במוצאי שבת, זה קרה בשבוע שעבר ביום שבת, דיווח על זה יוסי אלי בחדשות 13, במוצאי שבת עליתי בשידור כאן ב-20 אצל בועז, אמרתי את הדברים האלה שלא מסוכר בתקשורת ואנשים אלה הם אנרכיסטים וכולי, התקשורת התעלמה לחלוטין. ועכשיו הם יגידו שהכל זה בגלל הקפיטול, רק בגלל זה הציפו את זה, כן. התעלמו לחלוטין, אם זה היה מקרה אחר, אם זה היה ראש ממשלה אחר, או שהיה מדובר בבית משפט עליון, או שהיה מדובר ביועץ המשפטי לממשלה, לא היינו רואים את השקר הזה. ערב היינו מקבלים את זה. האם פרצו פעם לרחוב של היועץ המשפטי לממשלה? כשהיה את הגבעת הקפיטול, אז באותו יום שמו שם מחסומים. ברחוב של היועץ המשפטי. להזכיר לך את פרשת משפטים בושה. אבל רגע, יש לי שתי הערות על ההפגנות האלה. אחד, מה הם רוצים? כבר יש בחירות, הולכים לבחירות. הם רוצים להקדים את הבחירות בשבוע. מה הם מצפים? והדבר השני, בואי, באמת, עם ישראל כולו, כולל החינוך החרדי שהיה עליו טענות, כולל כל מי שכמעט באמת מקצה לקצה, לוקח ככה עוד נשימה עמוקה ונכנס לסגר של שבועיים, באמת בשביל לגמור את הסיפור הזה של הקורונה עד שנחסל, נגיד, נתחסל. טוב, חברים, תשארו איתנו. אתם לא יכולים להתאפק, כן. אתם לא יכולים להתאפק, לא להפגין ערב אחד, להוציא אצבע בעין, לתת שם מיליון אנשים. זה הבעיה, וזה גם מה שנבחרי הציבור לא מבינים, שגם בכחול לבן וגם בליכוד שלא לחתו על הדבר הזה, שכשרואים אנשים מפגינים, מוצאים שם חגיגות, מוצאים שם הצהרות פוליטיות, כמה שהמפלגה, בסוף אנשים יושבים בבית ואומרים, למה הם כן ואני לא, וזה העניין. גלעד צביק, ישראל היום מצטרף אלינו, שלום. אני באמת לא רואה אתכם. אז תשמע, אבל אתה שומע אותנו, אז מה... אני שומע, זה מספיק. גלעד, בוא נדבר על ארצות הברית. אתה יודע מה, עזוב כרגע את הרשתות החברתיות, על זה נעסוק בהמשך, אבל כרגע, מבחינה פורמלית, מה קורה? ניסיון להדיח את הנשיא כרגע מכהונתו? אני לא... לא מתרשם. כן, לא חושב שזה משהו שהולך לקרות. זה רק מראה עד כמה כל הדיבורים על איחוי וריפוי ואיחוד וכל הקשקשת הזו שמוכרים לנו מתברר כאהוב הפרח. הם רוצים להמשיך במלחמה, גם שהם כבר ניצחו. מה? זה ניסיון? אתה מתחיל להיות רפובליקני היום בארצות הברית, אני חייב לציין. שמה? מה זה? מה אתה אומר? אני אומר, קצת מפחיד להיות היום איש ימין או רפובליקני בארצות הברית. למה? קצת מפחיד. כי קודם כל, על פניו זה נראה, אם משתיקים ככה את נשיא ארצות הברית, בצורה כל כך גורפת, כל כך דרמטית, כל כך חותכת, באמת, על בסיס כלום ושום דבר, אתה קורא את הנימוקים של טוויטר, למה להשתיק אותו, זה בדיחה. מה אמרו שם? שהעובדה שהוא לא מגיע לטקס השבעה עלול לגרום לאוהדים שלו לחשוב שהבחירות לא לגיטימיות, נו אז מה? מה, אסור לחשוב שהבחירות לא לגיטימיות? תגיד, אבל אני מנסה להבין מה הדמוקרטיה... רגע, הילרי קלינטון לפני הבחירות האחרונות אמרה שהבחירות נגנבו ממנה. מה, אנחנו בדמוקרטיה, אי אפשר לערער על זכות של בחירות, זה פשוט מטורף, ואני פשוט לא מאמין שיש אנשים פה שמצדיקים את הדבר הזה, בזמן שחמינאי קורא להשמיד את ישראל ומכחיש שואה דרך טוויטר, ואין עם זה שום בעיה. זה באמת לא מובן לי הסיפור הזה, איך זה נחסם וזה לא. אבל תגיד, מה הדמוקרטים היום רוצים? להוריד את טראמפ, אתה יודע, ככה, מה שנקרא לזרוק אותו, שיזכר שככה הכהונה שלו הסתיימה, לשים עליו את ה... סימן הזה של מה שקרה בקפיטול לפני כמה ימים? אני חושב שבעיקר הם רוצים להפחיד את הרפובליקנים לקראת השליטה המוחלטת של הדמוקרטים בכל זרועות השלטון. אנחנו יודעים שיש להם תכנונים. יש קטע שעכשיו שהסנאט הוא גם בידי הדמוקרטים וגם בית הנבחרים וגם הבית הלבן, הם מתכננים, או לפחות הם דיברו על שינויים מאוד עמוקים, כן. שהם חושבים לבצע, שינויים שבאמת יכולים לשנות את אמריקה לעשורים הקרובים, שבעצם, אני עכשיו לא ילאה את הצופים, אבל בסופו של דבר, אנחנו מדברים עכשיו סתם הרחבה של בית המשפט העליון, כדי שיהיה רוב פרוגרסיבי, שהוא יראה כמו בגאט שלנו בעצם. כן. וגם הפיכת הסנאט בעצם לכלי, שהוא יהיה בעצם כלי בידי הנשיא, במקום שיאתגר אותו,
ביטול הרוב המיוחד. בעצם זה דברים, ואזרוח מגרים לא חוקיים, זה דברים שבעצם יגרמו לרפובליקנים שיהיה להם מאוד מאוד קשה לחזור לשלטון בעתיד. כלומר, אני חושב שהזפתה שהם קיבלו, המכה שהם קיבלו עם הכהונה של טראמפ, עכשיו גורמת להם לחשוב, אוקיי, אנחנו נעשה הכל, נעשה כל מה שבידינו כדי למנוע מדבר כזה לקרות שוב, ושאנחנו נמשיך לשלוט. תגיד, איך באמת השפיע הכוח? איך באמת ישפיע הכוח שהם קיבלו בסנאט עכשיו למה שנראה בשנתיים הקרובות, נכון? זה לא ארבע. כן, בגדול, מה שזה אומר שלנשיא יהיה הרבה יותר קל להעביר את הדברים שלו, קודם כל כבר מהמינויים, כן? המינויים שהוא ירצה, השרים, שגרירים, כל התפקידים שהוא ירצה למנות יועצים, כל הדברים האלה הוא יוכל לעשות את זה ביתר קלות, כי בעצם הסנאט הוא בשליטה דמוקרטית, הסנאט הוא זה שמאשר את המינויים, אם היה סנאט רפובליקני, כנראה חלק מהם לא היו מאושרים, ואז אתה רוצה, ואז את כל התוכניות שאתה רוצה לעשות, תוכניות כלכליות, תוכניות מדיניות, אם הוא רוצה שוב פעם לחזור, הרי אנחנו זוכרים, אובמה בזמנו, בהסכם הגרעין האיראני, הקונגרס היה נגדו, הוא לא הביא את זה לשם. נכון. עכשיו, אנחנו לא יודעים אם טראמפ, אם ביידן ירצה עכשיו שוב פעם לחזור להסכם הגרעין, להביא את זה לסנאט, הוא יוכל. מה זה אם ירצה? אנחנו יודעים שכבר אנשים שלא פועלים לכך. כן, אני אומר, אבל אם יהיו באמת, אם באמת יהיה הסכם מוכן חדש, כן, אם יהיה משהו חדש להביא אותו לסנאט, אז הוא יוכל ביתר קלות. כן. ושינויים פנים אמריקאים, כן, סתם, כל מיני דברים שהם על הגבול האפור, לא יודע, איך להתייחס ל-BDS, כן, לתנועת חרם נגד ישראל. אולי פתאום יחליטו שהיא פתאום כן לגיטימית, שהיא כן חלק מה שנקרא מחופש הביטוי. אנחנו לא יודעים, יהיה מבצע בעזה, בלבנון, בפעם הבאה, פתאום ירצו להטיל סנקציות או להתנות הזרמה, כמו שאובמה עשה בזמנו, התניה של הזרמה, עצירה של חלקי חילוף למטוסים. כן, אני חושב... מה מחכה לנו, גלעד? מה מחכה לנו? מהתקופה הזו. כן. באמת מה מחכה לנו, וזה מדהים אותי. תגיד, אבל שאלה לסיום, אין מצב... להפסקה שזור בזה. כן. שאלה לסיום, גלעד, אין מצב שיחזרו בהם מההכרה בירושלים, ברמת הגולן וכל הסיפור הזה. מה שנעשה, נעשה. אני לא יודע אם ברמה הצהרתית, אבל את יודעת, קודם כל הם כבר אמרו שיפתחו שוב פעם את הנציגויות של הפלסטינים, למשל ברחוב הגון בירושלים, שזה היה נציגות לגמרי פה פלסטינית. את יודעת, אפשר לעשות את זה גם בלי להצהיר באופן רשמי, אלא פשוט להעביר הכל חזרה לתל אביב. כן. בעצם להקים. תוכן את כל מה שיש בירושלים, להגיד שאנחנו חוזרים בנו מהכרה, אני לא יכול לדעת, ואני באמת, מהאופי של האנשים שיש שם, אז אני באמת לא יכול להגיד כלום, לא יכול להמר שום דבר שהוא מה שנקרא, כמו שאת אומרת, מה, לא ייתכן שיעשו דבר כזה, כי אני כבר באמת מאמין להכל. הכל ייתכן, מה שאנחנו רואים בימים האחרונים, הכל הגיוני. אנחנו נחשבים לתקופה מאוד, איך אמרתי זה, נראה לפני כמה ימים, אנחנו עוד נתגעגע לאובמה. וואה. טוב, גלעד צביק, ישראל היום, נמשיך לעקוב, תודה רבה. אני חושב שהשחרה של טראמפ כעת, ואנחנו רואים פה קמפיין השחרה מסיבי, זה כדי לתת לגיטימציה אם הם ירצו לבטל רטרואקטיבית צעדים שלו. טוב. גם עם הסכם הגרעין. אנחנו חייבים לצאת לפרסומות, אנחנו נחזור אחרי זה גם עם הרשתות החברתיות ועוד נושאים, פרסומות. חזרנו חברים, בואו נדבר באמת על מה שקורה ברשתות החברתיות. רותם סלע מצטרף אלינו, הוצאת סלע מאיר, שלום. אהלן, שלום, מה נשמע? בסדר, רותם, איך אתה רואה את כל מה שקורה? צריך להגיד, אחד העמודים שלכם נחסם רק לפני כמה שבועות. איך אתה רואה את כל מה שקורה עכשיו, וכמה זה כבר כאן בישראל? אז נחסם לפני כמה שבועות פעם שנייה, ואני לא בטוח שמה שקורה באמריקה עכשיו יתרגם באופן אוטומטי לישראל, כי מה שקורה עכשיו בארצות הברית זה שהרשתות משחקות בפוליטיקה. כמו שאמר קודם גלעד, ב-2016 הייתה פשלה, נבחר טראמפ, ובזיכרון של השמאל הוא ניצח בגלל שהרשתות החברתיות נתנו לימין, בעצם לציבור, פתחון פה, כי הן רשתות חברתיות. ועכשיו טראמפ הפסיד את הבחירות. ביידן
וחבר מרעיו, והסנאט הדמוקרטי, כאילו על חודו של כל, אבל דמוקרטי, הולכים לשלוט באמריקה, ובעוד הימין רוצה להבטיח שלא תהיה צנזורה ברשתות החברתיות, השמאל כועס על הרשתות החברתיות, כיוון שבסופו של דבר הן מאפשרות שיח אחר, שהוא מחוץ ל-CNN ו-NBC, שזה ה-12 ו-13 שלנו. אז מה שהם עושים, הם מביאים להם את הראש של טראמפ, מביאים להם, כאילו, רוצים להוכיח להם שהם מעכשיו יצנזרו, יסלילו, ולמעשה יהפכו להיות גופים שבמקום לאפשר שיח, מציעים את השיח ושוטפים את מוחו של הציבור. תקשיב, רותם, אנחנו באמת צריכים להתחיל לחפש אלטרנטיבה, כמו שזה נראה כרגע, אתה יודע, אנחנו... אז קודם כל אפשר להיות פחות בזה, בפייסבוק, טוויטר וטלוויזיה ולקרוא יותר ספרים. עדיין לא שורפים ספרים. חכה, היינו שם, נחזור עוד לשם. ודבר שני, אני לא חושב ש... לגופים האלה יש הרבה מאוד כוח. מיד אחרי מה שקרה בוושינגטון DC, עשו סקר, מכון סקרים בשם רסמוסן, עשה סקר על התמיכה בנשיא טראמפ, ואחרי מה שקרה, היא עלתה ב-2% לעומת שבוע שעבר, היא עלתה ל-51%, שזה מטורף. האמריקאים רואים מה קורה. הם מבינים את הקונטקסט של מה שקורה. אני אגיד לך, את הדרך שאני רואה. הדרך שאני רואה גם בארצות הברית, הרי בארצות הברית במשך 4 שנים יש מחאות אלימות, יש אלימות מאוד גדולה של השמאל, של ארגונים בשמאל, יש הצתות ברחובות, יש אלימות נגד שוטרים, הכל ידוע. אנחנו רואים את זה רק ברשתות החברתיות, זה כמעט לא מגיע לתקשורת. בישראל, אותו דבר, יש השתקה לגבי נושאים מסוימים, יש השתקה לגבי דברים שקורים בפרקליטות, במערכת אכיפת החוק, יש השתקה לגבי אלימות במחאות שאנחנו רואים משמאל. השתקה, רק דיברנו על זה בתחילת השידור, הגיעו למחסום האחורי של מעון ראש הממשלה, גם את זה השתיקו. את הדמיון בהשתקה אני רואה, אבל ברגע שלא יהיה לנו טוויטר ולא יהיה לנו פייסבוק, אז אנחנו, באמת, כאילו, ואני גם מנסה להבין מה קורה עם פרלר עכשיו. גם את זה עכשיו מורידים מהרכישה. אז מה שקורה עם פרלר זה שבהתחלה הורידו אותם מהחנות של אייפון, והורידו אותם מהחנות של הגוגל פליי. כן. למרות שבאנדרואיד עדיין אפשר להוריד את זה מהאתר עצמו. ועכשיו אמזון בעצם, שמאכסנים אותם, הולכים לזרוק אותם ביום ראשון. באיזה טיעון, רותם? באיזה טיעון? הטיעון בסופו של דבר הוא ש... הטיעון בנגזרת האחרונה היא שהם לא מצנזרים כמו שהם צריכים לצנזר קולות של אנשים שחושבים אחרת, אבל לדעתי זה בומרנג. זה בומרנג כמו שבישראל זה בומרנג. זה השמאל בא ומנצח, הוא מנצח בטלוויזיה, הוא מנצח בצנזורה ברשתות החברתיות, הוא מצליח לסתום את הפה ולצעוק הכי חזק, אבל בסופו של דבר מה שהוא לא סופר זה ש... בישראל מיליוני האזרחים, בארצות הברית מאות מיליוני האזרחים שלמעשה מרכיבים את הדמוקרטיות המערביות, הם אנשים עם עיניים, אוזניים, שמבינים את הקונטקסט. אני חושב שהרשתות החברתיות עשו טעות. הם עשו טעות אסטרטגית, כיוון כן. שאם הם באמצעות הלוגריתם היו חונקות לאט לאט את הקול הימני, השמרני, הלאומי, האחר, הם היו מצליחות לבוא ולגרום לציבור לחשוב. אגב, בישראל זה קורה ברמה מסוימת. בישראל זה קורה, אנחנו רואים הרבה אנשי ימין שנחסמים, אתכם חסמו. זאת אומרת, יש פה איזושהי הדרגתיות, זה אי אפשר להגיד... אז אני חושב... אז מה שצריך לקרות בישראל, תראה, בישראל יש לנו הגנה על זה שהרוב הציבור מצביע למפלגות שמגדירות עצמם כימין, ואני חושב שאם הציבור הימני יבוא וידרוש מהנבחרים שלו לבוא ולהתייחס לסוגיה הזאת, ולא לאפשר סתימת פיות ברשתות החברתיות האלה שהפכו להיות למעשה כיכר העיר, בסופו של דבר, הכוח של הנבחרים יוכל לעצור מגמה דומה בישראל. אז רותם, אבל... אנחנו מדברים על משהו יותר גרוע, אנחנו מדברים על כך שעכשיו יכניסו אולי חקיקה לתוך מה שקורה ברשתות חברתיות. אגב, נתניהו לפני כמה חודשים אפילו זרק איזה איום מרומז כזה, שאם אתם תתחילו להתנהל ככה, אז אנחנו גם יודעים להתנהל, אבל זה מסוכן עוד יותר לכולנו. תראי, אז יש שתי דרכים לבוא ולהתייחס לזה. דרך אחת לבוא ולהתייחס לזה, זה לבוא ולהגיד, אנחנו נגיד לכם איך לצנזר. דרך שנייה יכולה להיות, אתם גוף משדר, אתם גוף שבסופו של דבר פלטפורמה שלא אמורה לבוא ולערוך את מה שאנשים אומרים, ואתם, אם אתם מורידים, וזה החוק שעשו בפולין, אם אתם רוצים לבוא ולהוריד מישהו, אם אתם רוצים לבוא ולחתוך מישהו, אתם צריכים להוכיח בבית משפט
שהוא עבר על חוקי המדינה. הוא עבר על הסתה, על המרדה, על הוצאה דיבה, ואם לא הצלחתם לעשות את זה, אתם צריכים לשלם לו. כי בסופו של דבר, הגופים האלה צריכים להיות בדיוק כמו רשת סלולרית של פלאפון, אורנג' או כל שירות אחר. טוב, רותם, בסוף זה יבוא נגד, בסוף אני רואה איך זה בא נגדנו, הסיפור הזה. זה מתהפך עלינו. בינתיים צריכים להילחם, כאילו... דרך אגב, יש לנו את הספר הזה, של הסדה לעשות הודעה. הנה, הכנסת לנו את הספר, אבל אנחנו תמיד מדברים על הספר הזה. אנחנו מוצאים עכשיו מהדורה השנייה, כיוון שלמרות שאין חנויות וקורונה, הספר הזה כבר נמכר ב-3,000 עותקים, ואנחנו מוסיפים אחרי דבר על זה. אנחנו מוסיפים אחרי דבר על גופים שלא נמצאים פה, שזה איך הרשתות החברתיות ממסגרות באמצעות צנזורה, וההערות האלה מנסות למסגר מחדש את השיח. טוב, הסדנה להנדסת תודעה של חנן המאיר, ספר מעולה. רותם סלע, תודה רבה, הוצאת סלע מאיר, תודה. תודה רבה. כמנוי זהב שלהם, רציתי לשאול מתי יוצא חלק ב' של הסדנה להנדסת תודעה. כן, רק התחלנו. ספר באמת מצוין. רק התחלנו. אבל אני רוצה להגיד משהו על כל הסיפור הזה של הרשתות וזה. אני חושב שזה פועל כבומרנג, כי צריך לזכור משהו אחד. יש בסופו של דבר 70 ומשהו מיליון אמריקאים שהלכו לקלפי ושמו טראמפ. והם לא פריירים. הם לא פריירים בלשון המעטה. הרבה מאוד בתוכם, אם זה מחזיקים נשק, אתה מרגיש שאתה בסזון? הרבה מאוד בתוכם אנשים חזקים, אנשים שמרגישים שגונבים להם את ארצות הברית. כן, אבל תראה מה קורה פה. וההשתקה הזאת, את ראית את לינזי גראם אתמול. סנאטור שאחרי המהומות לקח צד אחורה, היה תומך גדול של טראמפ, אחרי המהומות לקח צד אחורה, התנער מטראמפ בקונגרס, הכריז שזה לא מתאים ולא זה, אבל הוא השבשבת הרפובליקנית, כי אתמול הוא צייץ, שמה שטוויטר עשו לטראמפ זה לא, לא זה, הוא אמר, לא ייתכן שהאיטולה יכול לצייץ, האיטולה האיראני יכול להסיט ולצייץ בטוויטר, וטראמפ לא. וזה, אם זה חודר ל-70 מיליון איש, מה שתקרא אותנו, אמר את זה גם גילה. המחיר של זה, את שואלת אותי, הדמוקרטים לא רק שלא יצליחו להשיג את השלטון לאורך זמן, תחושתי, אם זה יתמשך ככה, אפילו שנה, שנתיים, הם יאבדו כבר כן, בקדנציה הקרובה את השלטון, ולא משנה מי יהיה מועמד הרפובליקני. אתה בתחושה שכל הזמן סוגרים עליך. עכשיו, אגב, גם בישראל, אתה כל הזמן יש איזה מצור, תחת הצנזורה נכון. הזאת. עכשיו, תחשוב מה זה. נשיא ארצות הברית, אני לא מדברת על מה שקרה עכשיו, שזה גם מגונה וחרפה לדעתי, בבחירות, שמו לו את ההערות האלה, שלא היה אפשר לשתף אותם. העובדות, כמו שהעובדות, בדיקת עובדות נתניהו. זאת אומרת, זה ממש התערבות במערכת הפוליטית. ועכשיו, הם פשוט משתיקים אותו, צריך להגיד, הוא עדיין נשיא, עדיין יש לו הרבה זכויות. יש פתרון אחד. עם, בסוף, זה הכוח. אוקיי, צריך לזכור. בסוף הכוח זה לא התקשורת, ולא החברות. כן, אבל אתה רואה. זה עם, זה תלונות, תדעי איך שהדיווח, כשמדווחים על משתמש שמאל, השמאל אגב למד את זה. תדעי איך שכל, אני מכיר מכמה וכמה חברים שהם צייצני ימין, מה שנקרא, ומדווחים עליהם כל הזמן, וזה אחד מהסיבות שיכול להיות שסגרו גם לסלע מאיר וכאלה. הם יודעים לגייס דרך קבוצות של הדגלים השחורים ודרך כל מיני דרכים כאלה, הצבעות המוניות ודיווחים המוניים על משתמשים, ואם הימין לא ידע להחזיר באותם כלים, אז הוא יהיה בבעיה. מעניין שפרלר כאילו עכשיו... זה בכלל, זה השתקה שהיא ממש לא נשמעת דעת, לאיים על חברה, להציב אולטימטום לחברה, אנחנו מתערבים לכם בקריטריונים של איך אתם מטפלים בצנזורה הפנימית שלכם, מסירים אתכם לחנויות, זה מטורף. ניר אורבך מצטרף אלינו, מתמודד לרשות הבית היהודי, שלום. ערב טוב, יערה. תגיד, מה קורה אצלכם? אני רק שומעת שערות, ימינה, הציונות הדתית, הבית היהודי. לא, למה שערות? לא יודעת, אני מרגישה שאתם מצליחים להתפצל כמו שאני רואה בשמאל, עוד מפלגה ועוד מפלגה ועוד מפלגה. תראה, האמת היא שבאמת הציונות הדתית בשנים האחרונות סבלה ממוטציית פיצולים. אני חושב שבאמת האחדות זה החיסון הכי טוב למוטציה הזאת. אני, ככל שהדבר תלוי בי, אנחנו נרוץ ברשימה אחת. בעזרת השם, ברגע שאני אבחר, אני מתכוון להיכנס למסע ומתן גם עם הימין החדש, גם עם האיחוד הלאומי, לאיחוד כוחות, כולל אני לא רואה שום סיבה באמת שנרוץ ביותר מרשימה אחת שמייצגת את הציונות הדתית לכנסת ה-24. כן, אבל הנה, הציונות הדתית כבר הקימה מפלגה, האיחוד, מה שנקרא. לא, לא, סליחה, בוא נתקן פה משהו. האיחוד הלאומי לא הקים מפלגה, יש לו את מפלגת האיחוד הלאומי. אוקיי. הם אפילו לא הגישו בקשה לשינוי שם ברשם המפלגות. אוקיי. אבל בהחלט אני מבין את הקמפיין שעושים. אז מה זה ההצהרה של בצלאל סמוטריץ' שיש מפלגה חדשה שקוראים לה הציונות הדתית? עדיין לא, אתם יכולים לבדוק את זה, אבל אני מאמינה לך, זה רק הצהרה, זה מה שאני מנסה להבין. יש מפלגת האיחוד הלאומי שאנחנו מאוד מכבדים, הם אחים שלנו, הם ודאי מייצגים חלק מהציונות הדתית, הבית היהודי מייצג חלק מהציונות הדתית, חלק מהציונות הדתית נמצא היום בימין החדש. אני מאמין שרק איחוד כוחות של כלל המפלגות הללו יביא לנו לתוצאות טובות בבחירות, וזה מה שאני בעזרת השם מתכוון לעשות ברגע שאני אבחר. מה דעתך על ההצהרה הזאת של בצלאל סמוטריץ'? בסדר גמור, אני אצעיר, זה בסדר גמור. אנחנו מפלגה, הבית היהודי מפלגה של עשרות שנים, שמייצגת את הציונות הדתית. נכון, שבמהלכים הפוליטיים האחרונים אנחנו לא כל כך הצלחנו,
ולכן אנחנו נמצאים כרגע במצב לא הכי טוב, אבל אנחנו כבר חזרנו להיות שחקן, כמו שאתם רואים בבמה, אנחנו נמצאים כרגע במגעים עם כלל הכוחות בשביל להגיע באמת לאיחוד, אני מעריך שהמגעים יועצו ברגע שיבחר יושב ראש לבית היהודי, אני מעריך שזה יהיה אני, בעזרת השם בשבוע הבא, ואנחנו ניכנס למסע ומתן מואץ כדי באמת לחבר את כלל הכוחות. זה בסדר גמור. תגיד, אבל בכל זאת, ברגע שסמוטריץ' וסופר ואחרים מתמודדים במפלגה אחרת, ואגב, שמעתי ביקורת מאוד קשה נגד יושב ראש ימינה ונגד הערכים שהם כרגע מלופפים בהם, ברגע שהם רצים לבד, בעצם יש פה סכנה לאחוז החסימה, גם ימינה תיפגע קשות בגלל הבייס האלקטורלי, וגם המפלגה של סמוטריץ' שלא יקראו לה, כולם הולכים להיפגע מהדבר הזה. אני מסכים, ולכן אני חוזר ואומר, אני הגעתי ב-2013 יחד עם נפתלי בנט לבית היהודי, משהו חדש מתחיל, רצנו ביחד, חתנו על הסכם ריצה משותפת, הבית היהודי והאחיוד הלאומי, והשגנו 12 מנדטים, מאז אנחנו רצים ביחד עד החודשיים האחרונים, גם אני חושב שהאיחוד הלאומי והימין החדש עבדו יפה, אני חושב שבסופו של דבר שמסתכלים על התמונה הכוללת, אנחנו עובדים טוב יותר ביחד מאשר בראשים נפרדים, ולכן זו המטרה, לחבר חזרה את כולם ביחד. תגיד, יכול להיות שבנט ברמה מסוימת, אנחנו יודעים את הוויכוח, צד אחד אומר שזה עניין ערכי, סמוטריץ' אומר, אני רוצה שבנט יתחייב, שהוא לא יישב עם מחנה רק לא ביבי, ויש את הסכם העודפים עם גדעון סער ברקע. נפתלי בנט אומר, זה עניין על מיקומים, הוא רוצה 4, אני רוצה 2, וכו' וכו', ענייני מסע ומתן. אבל יכול להיות שבכל מה שאנחנו רואים במאבק הזה, ובהליכה של סמוטריץ' כבר קדימה כמה צעדים, יכול להיות שבנט ויתר על הציונות הדתית? לא, אני לא חושב שבנט ויתר על הציונות הדתית, כמו שאני לא חושב שכרגע כל הציונות הדתית נמצאת אצל בצלאל, הדבר נמצא שהוא באמצע, הבית היהודי נמצא כרגע באמצע בין שני הצדדים הללו. אני חושב שכולם מבינים את החשיבות של הציונות הדתית, אני חושב... אז ניר, למה לא נכנסים לחדר, מה שנקרא? עוד רגע אחד, אני חושב שכולנו זוכרים, ויש לנו את לקחי הריצה הנפרדת במועד א', ואנחנו, אני לא חושב שמישהו מוכן לקחת על עצמו סיכון כזה כדי שנרוץ עוד פעם בשני ראשים. אני חושב שבסופו של דבר, גם ויכוחים, ואולי גם ריב אפילו שמגיעים אליו יכול להיפטר בסופו של דבר בשולחן מסע ומתן. אני חושב שהמשותף בין כל החלקים של הציונות הדתית רב על המפריד. אני חושב שבסופו של דבר כולם מבינים את החשיבות של הבסיס הציוני דתי, גם נפתלי מבין את זה, ודאי בצלאל מבין את זה, הבית היהודי נמצא שם. ניר, למה לא להיכנס לחדר אחד עד שיצא עשן לבן? זו השאלה שלי. זה מה שאני בעזרת השם אתם לא מבינים, אני מדברת עליך ברבים כי אתה חלק מהראשים, בסדר? אתם לא מבינים שכל האימותים הפנימיים האלה יוצרים בסוף בעיות, אתה יודע, בבייס, וגם יכול להיות זליגת מנדטים? כמו שאנחנו רואים במפלגת העבודה וכמו שאנחנו רואים במקומות אחרים? ודאי שמבינים. אני חושב שבסופו של דבר אף אחד לא יוצא לקחת את הסיכון הזה. אני מזכיר לך שאני פורמלי צריך עוד שבוע וחצי בשביל להיבחר, כן. אז אני אוכל גם לעשות את הדברים תגיד, האלה. תגיד, יש איזשהו דיל שככה נרקם בינך לבין חגית משה המועמדת שמתמודדת מולך? שהיא תהיה במקום מסוים, תיכנס מקום שני שלך וככה תגיעו להסכמות? לא, אין שום דיל כזה. אני ודאי מתמודד כרגע לרשות, זה מה שמעניין אותי כרגע. מה שחגית חושבת, אתם תצטרכו לשאול אותה. אני ממוקד כרגע במטרה, שבוע הבא להיבחר בעזרת השם לשבוע של הבית היהודי, ואז נמשיך הלאה, גם בהמשך הרשימה של הבית היהודי, וגם בחיבורים הנוספים. טוב, שאלה לסיום, יש איזה שהם לחצים ממפלגות אחרות, שסמוטריץ' ירוץ בנפרד מבנט? אני לא יודע מה לחצים על סמוטריץ', אבל אין ספק שרואים שבתוך הבית היהודי יש מעורבות, שאני לדעתי מגיעה גם עד הדרגים הכי גבוהים, ולא צריך לומר, אני חושב שאתם מבינים במה מדובר. אגב, ההתערבות בבית היהודי, אני חושב, עושה לנו בסופו של דבר טוב, זה מוכיח שהבית היהודי זו מפלגה חיה, קיימת, תוססת, רלוונטית, וחזרנו חזרה באמת להיות גם משמעותיים בחיבור כוחות שיהיה בעזרת השם בעתיד. ניר אורבך, מנכ"ל הבית היהודי, עוד נשוחח בעתיד ובהצלחה בפריימריז, שבוע הבא. תודה רבה, ערב טוב. אתה רואה שבוע הבא או שבועיים? שבוע הבא, 19 בפברואר לראשון. מה את אומרת? כמה דברים. כן.
הוא מאוד שוקל מילים, אבל ברור שכשהוא אומר... פוליטיקאי כבר. זהו, כבר נהיה פוליטיקאי. האמת שהוא הרבה שנים במערכת, צריך להגיד, חבר מאוד קרוב של בנט, תמיד אומרים על ניר אורבך, שהוא חייל של בנט, והוא בעצם היה צריך להוכיח את זה גם כל השנתיים האלו, שהוא בעצם לא כזה. ואז ברגע שעכשיו יש דיל כזה, ושאלת אותו על זה, סליחה, האם באמת הוא ילך עם נפתלי בנט ולא ילך עם בצלאל סמוטריץ', אז הדיל, זאת אומרת, אז אנחנו נדע שבאמת יש משהו ב... בדבר הזה צריך להגיד שהתיעוב שהיה בין הרב רפי לבין בצלאל סמוטריץ' היה קשה מנסוע, אי אפשר היה להתגבר לדבר הזה, ולכן אחד הדברים המרכזיים והראשונים שהיה צריך לעשות זה באמת את הפרישה שלו מחוץ לחיים הפוליטיים. את יודעת מה כואב לי בכל הסיפור הזה? הציונות הדתית בישראל, אנשים לא יודעים את זה, הציונות הדתית שווה כמעט 20 מנדטים. מבחינת פלח אוכלוסייה שלה... נראה לי שנסחפת. אני מתערב איתך, אני אומר לך כמו יותר. 14, 14. לא, השווי האמיתי של הענקים... גרינצייג, נראה לי שאם אנחנו פה, אתה שם. קרוב למחצית מהם, קרוב למחצית מצביעים ליכוד. רבע עד חמישית מצביעים, הצביעו כחול לבן בבחירות האחרונות. כחול לבן יותר שם. אתה כן יכול, הם קהל שלך. אבל הם כבר... אתה יודע מה אני רואה? אני רואה שיש ציונות דתית במפלגות אחרות, והציונות הדתית, בסופו של דבר, אולי לא צריכה מפלגה משלה. לא, למה זה ככה? את יודעת? כי אין מנהיג לציונות הדתית. הפעם האחרונה שהיה מנהיג בנט בתחילת דרכו, הביא 12, שזה הישג יפה. מאז רק כיסה. אני חושב שסמוטריץ', וזו מילה שחשוב לומר, לדעתי סמוטריץ' מזהה את זה שהוא יכול להיכנס לוואקום הזה. הציונות הדתית אוהבת אותו, לפחות השמרנית, ושווה הרבה, אם הוא ייכנס לוואקום הזה, הוא יהיה להרבה שנים במנהיג. אם לא היו פה עכשיו שלוש מערכות בחירות שהציונות הדתית סיימה אותם בכי רע. כי אף אחד לא פנה לבייס שלה, כי אף אחד לא היה מנהיג. אף אחד לא רוצה לקחת מהם את הסיכון, הם יכולים פה ביחד, בנט ובצלאל, ביחד עם ראש הממשלה, ואתה יודע מה? אפילו להגיע ל-61. את מניחה שסמוטריץ' ירוץ לבד בסוף? אני חושבת שכדור השלג הזה שאתה מתחיל איתו, אתה לא יודע איך הוא ייגמר. והם בבעיה מאוד חמורה. צריך להגיד, סמוטריץ' מצידו אומר דבר נכון. הוא אומר, אני רוצה את הארבעה בעשירייה הראשונה, כדי שאם יבוא היום אחרי הבחירות שבנט ילך עם מחנה רק לא ביבי, אני יכול להיות עצמאי. ובזה יש לו מה לחשוב בבנט. צריך להגיד עליו. כי אתה לא יכול להיות מפלגה בלי ארבעה מנדטים. אבל האם כשמישהו מצליח, אז כולם מצליחים. וכשמישהו נופל, כולם נופלים. והיום כשנפתלי בנט מצליח, זה בזכות נפתלי בנט. החודשים האחרונים פה... כן, השאלה של הקורונה היו בזכות המאבק שלו. אבל השאלה כעת גם העיבוד של המנדטים. הבייס של סמוטריץ' הוא גם הבייס של נפתלי בנט. זאת אומרת, צריך להגיד, אם שניהם צמחו... חברים, אנחנו צריכים לסיים. אתה רק גרמן, לא לך חייבים לסיים. אתה רק גרמן מקור ראשון, תודה רבה רבה. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. המחאה של ההתיישבות הצעירה עדיין נמשכת. שלום לי, אורי ברדפלד. מה שלומך? שלום וברכה. הצלחתי בפעם הראשונה. יושב ראש הפורום ההתיישבות הצעירה. קודם כל, אתה שובת רעב. לגמרי. מאיזה יום? מיום שני שעבר. שבוע לפני כן ישבנו במעל מחאה, ולאחר מכן ראינו שצריך להחריף את הצעדים, אז החלטנו ביום שני שעבר על שביתת רעב מול בית ראש הממשלה, מול משרד ראש הממשלה. בואו נעשה סדר, אתם קוראים להכרה בכמה יישובים? 70 זה עומד כרגע? יש לנו 70 יישובים, בסטטוסים שונים, עם פתרונות שונים שאפשר להביא על מנת להסדיר אותם, ואנחנו קוראים להחלטת ממשלה שתביא להסדרת כל היישובים. רק החלטת ממשלה, זה מה שצריך. מדובר על עניינים הומניטריים, נכון, בחלק מהיישובים אין חשמל, בחלק אין מדרכה, בחלק אין לפעמים אוטובוסים, אני בכלל לא מדברת, מרפאות לפעמים חסר. יש לנו פה בעצם שני עניינים, יש לנו את העניין ההומניטרי, שסביב העניין ההומניטרי בעצם כל חברי הכנסת, כל הכנסת הייתה בעד להסדיר את ההתיישבות הצעירה. כמו שאמרת, בעיות של חשמל, בעיות של מים, בעיות של תקשורת, ילדים שלא יכולים לעשות זום עכשיו במסגרת הקורונה, אמהות שלא יכולות לחבס, ילדים שלא יכולים להתקלח בגלל שהמים נגמרים. ובנוסף לזה, אנחנו רוצים ודורשים הכרה והסדרה של כל ההתיישבות הזאת, יישובים שעלו על הקרקע על ידי ממשלות ישראל לדורותיהם, בהסכמה ובתמיכה של ממשלות ישראל, והגיע הזמן אחרי למעלה מ-20 שנה להסדיר אותם, לטפל בהם ולתת להם את האישור.
לפני שבועיים בערך היה את העניין עם ההכרה ביישובים בדואים, ואז יצאה הודעת ממשלה, נכיר ביישובים הבדואים בתמורה להכרה בהתיישבות הצעירה. מאז קרה משהו? אם ניקח צעד אחד אחורה, בתחילת הדרך עלתה לישיבת ממשלה החלטה להסדיר את היישובים הבדואים בלי הסדרת ההתיישבות הצעירה. כשאנחנו גילינו את זה חצי שעה לפני ישיבת הממשלה, אז בעצם הפעלנו את כל ה... את כל מה שאפשר להפעיל, ושרי הליכוד באמת עשו איזשהו אמבוש בעניין הזה, וסייעו לנו למנוע את העלאה של ההחלטה הזאת לישיבת ממשלה. לאחר מכן הביאו הצעה לשולחן, שהיא באמת הצעה מאוד מאוד משפילה, של הסדרת שלושה יישובים בדואים, שהשטח שלהם הוא ענק, כמו כל ההתיישבות הצעירה, בתמורה להסדרה של שלושה יישובים צעירים. עשו יישוב תמורת יישוב, ולא נגיד בתי אב תמורת בתי אב. לגמרי. וגם הדבר הזה הוא כל כך מבזה, הוא כל כך משפיל, וגם הוא לא התקדם, כי אנחנו לא יכולנו להרשות לדבר הזה להתקדם. טוב, צריך לומר שהמצב, בגלל מה שקורה בארצות הברית כרגע, בוא נגיד, המצב פחות טוב עבורכם. כלומר, היה פה הזדמנות עם ממשל אוהד, והיום אנחנו קצת באפלה בעניין הזה. לצערנו, לא היה ניצול של חנון הזדמנות של ממשלת ממשל טראמפ. אנחנו יודעים שיש לנו מספר ימים ספורים לפני שביידן נכנס ב-20 בינואר לממשל, וזו ההזדמנות בעצם כמעט האחרונה שלנו לנצל את הזמן הזה, ובימים האלה להביא להחלטת ממשלה שתסדיר את ההתיישבות הצעירה כולה. בני גנץ, שר הביטחון, שר המשפטים, שר התקשורת, היה בפגישה עם השרה ינקלביץ' ועם נציגים שלכם? בהחלט. ישבו שם נציגים. מה אתה יכול לספר לנו על הבדיקה? לצערנו, אנחנו לא יכולים לספר יותר מדי. לצערנו, יש אמפתיה, יש רצון טוב. מעבר לזה, כשמגיעים למעשים, כשמגיעים לביצוע, אין אישור לא מצידו של בני גנץ, לא מצידו של ראש הממשלה, להתקדם, לבצע ולהגיע לסגירת הפינה הזאת. תגיד, רצו לפנות את המעל שלכם בסוף השבוע? אכן, לקראת הסגר ביום חמישי קיבלנו תשובה מהיועץ המשפטי של עיריית ירושלים, שאין באפשרותו לאשר לנו להישאר שם עם המעל שלנו. כשהצגנו את העניין ש... בלפור נשארים ובלפור מפגינים. לאחר דין ודברים, ממש בערב שבת, הצלחנו לקבל אישור, להמשיך את המעל שלנו, להמשיך למחות. הזכות הלגיטימית שיש לנו בזמן הזה. מישהו היום מנבחרי הציבור בקשר מתמיד איתכם? יש איזושהי התקדמות? יש איזשהו שיח מכיוונו של ראש הממשלה, מכיוונו של אנשיו? כל שרי הליכוד, חברי כנסת של הליכוד, של כל סיעות הבית, ש"ס, הבית היהודי, האיחוד הלאומי, כולם מגיעים, תקווה חדשה, מגיעים, מביאים אמפתיה, מביאים רצון טוב, ויוצאים בהצהרה שראוי ונכון להסדיר את ההתיישבות הצעירה כולה. לצערנו, עוד לא הצלחנו לחדור לא את ראש הממשלה, ועדיין לא את ראש הממשלה החליפי, בני גנץ. לקחו אתגר בתקופת קורונה. אני קודם כל רוצה להוסיף גם מציאת יהדות התורה, שגם מאוד בעניין הזה. וגם ש"ס, לא? גם ש"ס, גם יהדות התורה. כל הימין מרכז מקצה לקצה בנושא הזה פה אחד, ובאמת חבל לנו לצל הזדמנות. ואני אצטרף למה שאומר בהקשר אחד. את יודעת, 4 שנים של טראמפ קיבלנו הרבה, אוקיי? היה הכרה פה, הכרה שם, עברת שגרירות, הסכמי שלום, הכל טוב ויפה. אבל יכלנו לדחוף כפול, יכלנו לדחוף פי 3, היינו מקבלים באמת מה שאנחנו רוצים. בעשר ימים האלה, לפחות, את יודעת, יש ביטוי כזה, חטוף ויכול. מה שאפשר, תחטפו, עוד אפשר עוד לאשר משהו, עוד להעביר איזה מהלך, לפני שיתחיל עידן ביידן, ואנחנו יודעים מה זה עידן ביידן, ומה מחכה ברקע. תחטפו מה שאפשר, אפילו אם יהיו נסיגות אחר כך, אפילו אם יהיה, את יודעת, שיהיה מאיפה לרדת. זה לא עניין של נסיגות, זה יישובים שכבר שם. לא, אבל אפילו אם אפשר להביא ביידן ייקח צעד אחורה. אני טועה, בתוכנית המאה אפילו לא הייתם על המפה, כי יש יישובים רבים שפשוט נמחקו מהמפות. ואנשים יושבים שם. לא נסיגות מעשיות, אני מקווה, אפילו אם יהיה נסיגה רעיונית בתמיכה בישראל של ממשל ביידן, קחו אותם מראש לעוד קדימה, שהנסיגה תציב אותך במקום טוב יותר גם כן.
לדעתי, 10 ימים האלה, מבחן לממשלת ישראל, לנצל את המקסימום, מה שרק אפשר. טראמפ יאשר לכם, יזרום אתכם, הוא כעת לשאות את הצרות שלו. כן, אבל... ואמריקאים יש להם את העניין שלהם, הם לא יפריעו לכם. תעשו מה שאתם רוצים כעת, תקבעו עובדות בשטח. כן. צריך להגיד שהדברים באמת בידיים של ראש הממשלה ושר הביטחון בממשלה הפריטטית הזאת שעדיין איכשהו מתפקדת. צריך להגיד גם שמבחינה הומניטרית רעיונית, השר ביטון גם תומך בכם, ינקלביץ' תומך בכם. כולם, ינקלביץ' הייתה אצלנו, השר ביטון תומך בנו. וצריך שהדברים יתקדמו. אורי ברטפלד, יושב ראש פורום ההתיישבות הצעירה, תודה רבה. תודה רבה. בהצלחה. ומה אני אגיד, הלוואי שהשביתה שלכם תסתיים במהרה. אנחנו מאוד מקווים שבשבת הבאה אנחנו נזכה לאכול כמו שצריך. בעזרת השם. תודה. תודה. טוב, אנחנו עוברים לעורך דין מנשה ידו, מארגון חוננו. שלום. שלום, ערב טוב. עורך דין ידו, קודם כל עדכון שלך היום על כל מה שאנחנו רואים עם... אתה בעצם, ארגון חוננו מייצג, נכון? חלק מהנערים בעניין... כן. אנחנו מייצגים את הנערים, אנחנו מייצגים גם כסנגורים, עדי קידר של הנערים העצורים, וגם כמייצגים של נפגעי עבירה. פרשת מותו של אהוביה סנדק, רק נגיד את הדברים, מי שלא ברור. כן. פרשת מותו של אהוביה סנדק, זיכרונו לברכה. ואיפה אנחנו עומדים היום? מה קורה עם זה היום? היום התבשרנו שמשטרת ישראל, שמח"ש עצרו לראשונה שוטר, וזה בצורה מפתיעה דווקא בגין מאמר, שהתפרסם מפיו לפני 10 ימים. כן, אצל קלמן ליבסקין במעריב. כן, כן. זאת אומרת, מעצר של אדם בגין מעשה שנעשה ידו 10 ימים לפני כן, זה דבר מאוד חריג. בפרט שמדובר בכתבה עיתונאית שפורסמה לעיני השמש, שכבר ביום הפרסום מוצאנו מכתב דחוף למח"ש שמדובר בשיבוש, פתאום מח"ש עוצרת אותו 10 ימים אחרי הזמן. אבל אני לוקחת אותך צעד אחורה, ותראה, הבנתי שגם קלמן ליבסקין, שהוא עיתונאי, נקרא למח"ש, שזה גם דבר מאוד מאוד חריג, אבל אני לוקחת אותך לפני זה. למה בכלל, אתה יודע, יש שם את כל השיתוף פעולה הזה, שמח"ש והמשטרה בודקים ביחד את השוטרים בשטח. אני מסכים, זה באמת הנקודה המרכזית. אנחנו הגשנו אליה בגץ כבר לפני שהחקירה של מח"ש התחילה. כן. זה נקודה בעייתית מאוד, ולשם אני מכוון. התוצאה המיידית של זה שהמשטרה מעורבת בחקירת מוות, שהיא עצמה, שוטרים מטעמה חשודים בו, היא שהשוטרים, המגמה הטבעית שלהם, הנורמלית שלהם, זה לסנגר על שוטרים, זה לנקות שוטרים. בגלל זה מח"ש קמה, כדי שלא יהיה מצב שבו שוטרים חוקרים עבירות שבהם חשודים שוטרים. במקרה הזה, וזה מקרה חריג מאוד, כפי שמשה סעדה אמר שהוא לא זוכר מקרה כזה בשנים האחרונות, החליטו משום מה לערב את המשטרה בחקירה. תוצאה מיידית של זה, היא שהמשטרה לטענתנו תופלת אשמה יתרה על הצעירים, על מנת לנקות את חלקם של השוטרים. בדיוק בעניין הזה, אני הוצאתי מכתב למשנה לפרקליט המדינה ביום רביעי האחרון, והתייחסתי בו לגרסה שאותו שוטר מסר לעיתון. הצבעתי בפני המשנה לפרקליט המדינה על כך שאותו שוטר מסר לעיתון מידע שמלמד על כך ששוטרי הימ"ר הטעו לכאורה או הסתירו לכאורה את אותו המידע בפני שופט המעצרים כשהם ביקשו לעצור אדם מתוך אותם צעירים. בתגובה לזה שאני מוציא ביום רביעי האחרון בלילה מכתב למשנה לפרקליט המדינה שמתייחס לכתבה, עצרו את השוטר. אנחנו ציפינו שלא יעצרו את השוטר. אלא שיחדלו את ימ"ר תל אביב מעיסוק בתוך האירוע הזה. אז זה עדיין לא קרה. תראה, זה דבר מדהים, זה דבר מדהים, כי אתם פניתם, בסופו של דבר, אתם רציתם לפתור את הסוגיה המרכזית, שיוציאו את השוטרים מהחקירה של הקולגות שלהם, ובסוף, מה שנקרא, תפסו את השליח. תפסו את השליח, גם על מה תפסו אותו? על זה שהוא לכאורה מפריע לשוטרים לטעון טענות, שלטענתנו, כפי שעולה מהכתבה, הן לא נכונות. כן. אז המגמה של המעצר הזה, זאת היא לא המגמה שאותה אנחנו, אליה אנחנו מצפים. תגיד, מה קורה עם הנערים כרגע שנמצאים בחקירה? כל הנערים במעצר בית, כל הנערים במעצר בית, הם הלכו בעידודנו אתמול למח"ש, לא אתמול, אלא ביום חמישי למח"ש, מסרו גרסאות מפורטות, נחקרו, ואני אומר לך בצורה פשוטה, הפוקוס של מח"ש, כמו של המשטרה, זה באשמת הנערים. מקרה המוות, שללא ספק, נגרם לא מאשמת הנערים.
ולפי החוות דעת המצוינת שלנו, הוא כתוצאה מניגוח, על זה חוקרי מח"ש כמעט ולא שמו את האצבע, עדיין הפוקוס הוא בנערים ולא בשוטר, למרות שהשוטר לטענתנו חשוד בהריגה ולא הנערים. אז צריכה להיות היפוך קערה עם כל הקושי של הדבר, לשם אנחנו חותרים והם מקווים שנגיע בסוף. תגיד, שאתה רואה את האלימות היום, אנחנו רואים גם, בוא נגיד, הפעלת כוח שאני לא רואה במחאות אחרות, במחאות שקורות לצדק על מותו של אהוביה סנדק, זכרונו לברכה. מה אתה חושב על הדברים האלה? תראי, הרי אני עובד בחוננו לא מהיום. אנחנו חשופים לאלימות שוטרים כלפי הצעירים האלה, לאגרסיביות שוטרים כלפי הצעירים האלה, דבר של יום-יום, שנה-שנה. היום כל הציבור נחשף לדבר הזה, לאגרסיביות נגד העמדות האלה. אנחנו לא באמת מייצגים את המיינסטרים, לא מייצגים את מי שאהוד על ידי המיינסטרים. הנערים האלה, אני נגד האלימות שלהם, אבל הם בהחלט מייצגים כל אחר בחברה הישראלית, כל שמבקש להתנער מתרבות לא לנו, כל שמבקש להרים על נס תרבות אמיתית, יהודית אמיתית, זהות יהודית אמיתית, והכל הזה זה קול שכל מי שלא מעוניין בו מדבר. אבל תסביר לי, אני שואלת אותך בתור עורך דין, ברגע שיש פה שימוש במכתזית, ואנחנו רואים איך לא משתמשים במכתזית בדברים אחרים, במחאות אחרות, אין אפשרות פה לטענה של אכיפה בררנית, לעשות קצת סדר במה שקורה עם המשטרה מבחינת האכיפה במחאות? ודאי שכן, וזה גם יעשה. ודאי שכן, וזה גם יעשה, זה נעשה היום-יום, וזה יעשה ביתר סט, אחרי שנעבור את הגל הזה הראשון, שאנחנו מתמקדים בניסיון לחשוף את האשם ברצח או במוות, הדברים האלה יעשו. עורך דין מנשה יעדו, ארגון חוננו, תודה רבה, רבה. תודה לך. הסיפור הזה, לדעתי, עוד ילווה אותנו הרבה מאוד זמן, הסיפור של אהוביה סנדק, כי היה פה, אני לא אגיד עדיין את המילה רצח, אבל אני לא בטוח שזה לא הולך לשם, וזה זוועת עולם, כי צעיר שקיפח את חייו לחינם, בגלל התנהלות כנראה בעייתית של שוטרים, זה דבר שאי אפשר לעבור עליו בשתיקה במדינה מתוקנת. תקשיב, הדבר, כל פעם מדברים על תיקי ראש הממשלה, ואומרים, תיקי ראש הממשלה, תיקי ראש הממשלה. תיקי ראש הממשלה זה לא הנושא. תראה מה קורה עם החקירה הזאת עכשיו. תראה את הדברים שאומר משה סעדה. התנהלות לפי איך שהם רוצים. יש מערכת שעושה מה שבא לה. לא, לא, לפני זה, מעבר למערכת שעושה מה שבא לה. מח"ש, ביחד עם השוטרים, בודקים את השוטרים. זה נפלא, זה כמו שאולי... אתה יודע, אני שואל את השאלה מי יחקור את החוקרים, וכשאנחנו מדברים כל הזמן ואומרים לנו למה אתם כל הזמן מדברים על תיקי... הנה, קיבלת תשובה. החוקרים עצמם יחקרו את החוקרים. וכל פעם ששואלים למה אתם מדברים על תיקי ראש הממשלה, תיקי ראש הממשלה זה הקצה. זה סמל, זה המקרה, המקרה שכולם יכולים לדבר עליו. בסוף מי שנפגע למטה זה האזרח הפשוט. אנחנו רואים את זה כאן, ראינו את זה גם, אגב, באבו אלקיאן, כל הסיפור שהיה שם. לא יכול להיות, ובא ניסן קורן ואומר, אני אעשה רפורמה במח"ש, עשה צ'יק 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 צ'וק, יענו הוציא שלושה שוטרים ממח"ש. גנץ אמר, אני אשמור על השומרים. מישהו צריך להסביר לו את המשמעות של המשפט הזה. בא השר אוחנה, כשהיה שר משפטים, הקים ועדה. הקים ועדה לבדיקת מח"ש, מינה את האנשים. בא מנדלבליט ואחרי זה בגץ, תרפדו את הדבר הזה לגמרי. הוועדה הזאת הייתה אמורה לפעול, אגב, זה עדיין מתנהל בבית המשפט לדעתי. אי אפשר יותר להמשיך ככה, הבחירות האלו יהיו על מערכת המשפט. והציבור צריך להבין שבסוף האזרח הקטן נפגע בעניינים. ודאי, חד וחלק, ודאי. טוב, חברים, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות אחרונה. לאחר הפרסומות נדבר על 60 שנה לתביעת ספינת אגוז, ספינת המעפילים, שיהודים ממרוקו שהגיעו, תבעו, 44 תבעו שם למוות. פרסומות, מיד חוזרים. ועכשיו לאירוע שהתקיים לפני 60 שנה, בלילה של בין העשירי ל-11 בינואר 1961, טבעה ספינת המעפילים מגוז, ואיתנו דוקטור גבי בוטבול, חוקר לקהילות ישראל וגם סופר. שלום כבודו. שלום לך וצהריים טובים. בוא נדבר על ספינת אגוז ועל האירוע, הרקע של הדברים. אירוע קשה מאוד. אנחנו מדברים עכשיו בתקופה שמה נקרא אירוע של העלייה הקלונדסטין, כלומר העלייה החשאית, כאשר אנשי המוסד או אנשי המסגרת החליטו לעלות יהודים. מדוע? בוא ניקח עכשיו מבחינה היסטורית. בשנת 56 עד 56, מ-1912, הייתה חסות צרפתית למרוקו. אבל ב-1955, המלך הגולה, מוחמד אל-חמיס, מגיע למרוקו, ואיתו על אומנים מתעוררים, כדי לקבל את עצמאות מרוקו בשנת 56. בשנת 56, צהלה ושמחה חשבו שהיהודים יהיו חלק מתוך התהליך, אבל זה לא היה כך.
היו כמה יהודים שנתקעו בעלייה עד 56, עלו כ-60 אלף יהודים, אבל מ-56 מתחילים לראות שיהודים בעצם לא הולכים עם המוסלמים ביחד, ואז המלך גם יוצא בהצהרות קשות, יוצא מבקש מהיהודים שיהיו איתם, מסיבה פשוטה, שהאדמיניסטרציה הצרפתית נעלמת, ואז היהודים צריכים למלא את מקומם, אבל היהודים כבר רואים את עצמם בארץ ישראל. כלומר, מי שהספיק, המשפחה שלי עלתה ב-1955, מי שהספיק בשנים האלה לעלות, לא להגיד שזה היה מאוד פשוט, אבל לא מה שהיה לאחר 1956. כן, ודאי. ועכשיו, מה קורה עם היהודים באותה תקופה? עכשיו, היהודים בעצם תקועים. אין להם מה לעשות, רוצים לעלות לישראל, לא יכולים. עד כדי כך, אסרו את הדואר. לא רק את הדואר הם אסרו, הם אסרו שיחות טלפון. היה שום קשר, ולפני כן פתאום יש מסגרת, שנקרא אנשי המוסד שנמצאים, 20 אנשי מוסד שמגיעים מהארץ כבר בשנות 54 ו-53, כדי לארגן, כי התחילו פוגרומים נגד היהודים, תזכרו את זה, אל תחשבו שמרוקו היה מי יודע מה, אהבו כל כך את היהודים ואת השכנות מצוינת, בחלק כן, בחלק לא, צריך לשים את הדברים על השולחן. ואז באותו רגע שהם רואים שהיהודים לא הולכים איתם, הם סוגרים את כל השערים. אי אפשר להוציא כסף, לא נותנים פספורטים, אי אפשר לצאת. ואז מתחילה עליית הקלנדסטין לארץ ישראל. עכשיו זה חלק מגיעים מהדרום באוטובוסים, חלק בהסוואה של אנשים. בכל מקום היה שוחד. כל שוטר שעמד במחסום, תחשבו, לנסוע מהסהרה כדי להגיע לצפון, זה בערך 800 או 900 קילומטר. בכל מקום צריך להעביר שוחד, צריך להיות אדם שמכיר את האנשים, וכמובן שקמה מחתרת יהודי בראשו של מאיר כנפו, שהלכה ועזרה בכל הדברים האלה. עכשיו זה היה, והיה, אני זוכר אישית, שהיה אפילו משרד של הסוכנות במלח. היה במקנית, במלח. מלח זה השכונה היהודית, בוא נסביר. השכונה היהודית, השכונות היהודיות. באיזה שנה עלית סתם ככה? אני עליתי בשנות ה-60, אבל אני לא הייתי בדיוק בקלנדסטין, אלא אבא שלי היה מקורב לשלטון והיה מקורב, והצליח לקבל פספורט, דבר שנתן ליהודים. אנחנו חצינו במכונית, עברנו על מצרי גיברלטר, חצינו את כל ספרד, הגענו לקונד ארנס בצרפת, משם טסנו לארץ. אבל האחרים היו צריכים בדרך לא דרך. ואז לאן? הם מגיעים לצפון מרוקו. צפון מרוקו יש מצרי גיברלטר של 20 קילומטר וצריך לעבור. עכשיו צריך לזכור, מי שמכיר את המפה, יש סאוטה, יש טונרה, ויש גם את מליה, ויש גם את טטואן, שהייתה קהילה יהודית. ליד טטואן היה נמל קטן, שבסוף אנשי המוסד הגיעו לכל מיני אנשים שהיו דייגים, והזכירו מהם את הסירות שלהם. וכך התחילה בעצם תנועה של סירות מהדרום, על אותם סירות ומשם לגיברלטר. כלומר, אנחנו מדברים על ספינת אגוז שטבעה ב-1961, זה הייתה הפלגה כבר, היא עשתה כבר כמה הפלגות? היא עשתה 13 הפלגות, וכל פעם בערך בין 40 ל-50 אנשים, היה שם בפנים כמובן אלחוטן יהודי, איש המוסד, פלוס 3 אנשי צוות, זה מה שהיה. הנסיעה היא לא ארוכה, אבל יתרה מזלם שהיו גלים גבוהים, והספינה כנראה הייתה מאומסת יותר מדי, בגלים גבוהים היא התהפכה, והיו שם ילדים. כן. מתוך אותם אנשים היו 22 ילדים. המסלול שלה זה ממרוקו, אירופה, ישראל. לא, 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 לא. כולה זה 20 קילומטר לעבור. מצרי גיברלטר היו מגיעים רג'יברלטר. בג'יברלטר היו תופסים אונייה, חלקם נסעו עד ליסבון, ותפסו אונייה או חלק אוכל לאיטליה. הכל באישורים כמובן, ואחרי זה לקונד ארנס, רובם הגיעו למרסי, וממרסי טסו או לקחו באונייה המולדת, או יהודה הלוי, שכך הגיעו לחיפה. כן. זה הייתה המסלול. אבל היית צריך לעבור את ה-20 קילומטר האלה כדי להגיע למצרי ג'יברלטר. בוא נגיע לרגע התביעה, 44 נספים יהודים, ואני חושבת שהיו גם אנשי צוות ספרדים. היו 3-4 אנשי צוות, ויש מוסד שם שהיה על חוטן, והם לא עמדו בגלים, חכים. הם לא מגיעים. ואז איך מדינת ישראל הצעירה מתמודדת עם הדבר הזה? בצורה קשה מאוד, בצורה קשה מאוד. תסביר. לא יודעים מה קורה איתם. הולכים ורים, ואז נודע שנפלטו מספר אנשים נפלטו לחוף של טטואן, הולכים ורים, רואים שזה אנשי הצוות, ואז מתחילים לחפש. מתוך כל החיפושים שהיו, אך ורק 22 גופות נפלטו לחוף. שקבורים לכאן? עכשיו, עשו הלוויה מלכית, ניסו בכל מיני דרכים לשחד את המלך, רצו לעשות טקס עם מוחמד אל-חמיס באשקלון, כל מיני דברים וכאלה, זה התפוצץ על כל מיני רקעים פוליטיים אחרים. בסוף זה נסגר העניין שבשנת 1992 הצליחו להביא את כל הגופות לארץ. עכשיו, מה שמעניין שהמלך
מהכיס שלו מימן את כל הטיסה, מימן את כל השהות, כל הדברים האלה, כחלק מתומך אחווה ליהודים וליהודים שהיו, ורוצה שהם יחזרו. ואז הגיעו לארץ, והיה טקס מאוד מאוד מכאיב, מצד שני, טקס ממלכתי, יחד הם נקברו בהר הרצל, בחלקה איפה שהם מעפילים. זה בעצם היו מעפילים, כי זה לא בדיוק מעפילים לישראל. אנשים שהלכו, הלכו בדרך על ישראל, ואנשים עכשיו צריך לראות גם את הדבר הטוב שיצא. בעקבות הדבר הזה, תורה בינלאומית, התחילו אנשים, מה קורה? מה יודעים אם ילדים מתחילים לעבור 20 קילומטר בדרך לא דרך באיזה ספינת דייגים, לא יודעים מה קרה, ואז מתעורר הנושא של העלייה, שיהודים רוצים לעלות לארץ ישראל ולא נותנים להם. ואז הופעלו לחץ, ואז ארגונים בינלאומיים כמו הג'וינט, כמו היאס, כמו הסוכנות היהודית, שילמו על כל אחד ואחד שיצא, $250, על כל 50 שילמו בטרקטור. וזה צריך תגיד, לזכור. דוקטור בוטבול, כמה מהציבור הישראלי מכיר את הנושא הזה, את האירוע הזה, כמה מציינים אותו? לצערי לא כל כך מה יקומה. אם כי אני חייב לציין שבדקתי היום ברב גוגל המפורסם, מצאתי שכ-15 ערים ומועצות מקומות מציינים את קו ג' את מ' ג' כמו שיש יש קו ג' דר סירה, אז יש גם מ' ג' אגוז, יש כיכר באשקלון, יש בנתניה, יש רחוב ירושלים, יש בכל מיני מקומות שמציינים. אבל צריך לראות, זה היה בעצם היום שבו בעצם מדינת ישראל החליטה להתערב וערבה גורמים בינלאומיים, ואז מתחיל המבצע הגדול שעלת כל יהודי מרוקו, לא ישכוח, זה המבצע היחין שאלו מאות אלפים לארץ ישראל, וחלק אמנם לא באו לישראל או לקנדה או לצרפת, כל מיני דברים אחרים, אבל צריך לראות את הצד הטוב של הדבר, כמה שאפשר להגיד. 60 שנה אחר כך זה סוג של סגירת מעגל כעת, הסכם השלום, והחזרה של היהודים למרוקו כשותפים ולא כנמלטים. כן, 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 אבל בהחלט צריך לשמוח על השלום, אבל לא לשכוח בשום פנים ואופן את כל הפוגרומים שקרו שם. אני מניתי, בדקתי, כתבתי איזה מאמר ארוך סביב העניין, זה רק ב-50 שנה שהצרפתים היו, היו שלושה פוגרומים גדולים ואיומים. הראשון הכי מפורסם היה בטריטל, בפס, יותר מ-50 אנשים נהרגו. את כל המלח שרפו, את כל, הייתה שם, היו שם כתבי יד עתיקים, כל הספרייה שרפו. שלושה חודשים לא יכלו להישאר במקום הזה. ממש החריבו את המלח. אבל אני שואל אותך שאלה, כי הייתי לפני שנה במרוקו, קצת לפני הקורונה ככה, ודווקא התחושה הייתה שישראלים ויהודים זה אורחי כבוד שם. אתה חושב שנשאר משהו מהסינה? בדיוק שנשאר. אני יכול להגיד לך שפעם אחרונה שהייתי במרוקו, אז נהג המוני אפילו רציתי בשדה התעופה לעיר, לקזבלנקה, אז הוא לא רצה לקחת ממני כסף. אתה יהודי אומר שמה אני זוכר את הסכנה שלכם, את החמים שהסבא שלך נתן. עד כדי כך זה הגיע. כלומר, יש עדיין זוכר. אבל הסכנה של ישראל זה לא הסכנה שהייתה במרוקו. השאלה שלי אם... היו שמים את הסיר בתוך ה... נכון היה זה? מאפיות. ותרח. והערבי היה הולך מביא, שם אותו ביום שישי, ולכבי שבת מוציא את זה, זה היה דבר... וכל משפחה היה מסומן איזה... מסומן את החמים שלו, גם כל יום הלחם נעשה באותו מקום, כלומר לכל... זה דווקא לבן... היו שתי פטמות, בלי שום בעיה. אז אלה שעבדו עם היהודים, וכיבדו אותם, ודאי, הם נהנו, אני זוכר, כשאני עדיין ילד, סבא שלי עלה בשנת 55, הפטמה שלהם, בכתה, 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 מה קרה? היא רוצה לעלות איתם, היא לא רוצה להישאר. עד כדי ככה, אבל למה כיבדו אותם, נתנו להם כסף, נתנו להם מעמד, הייתה ישנה, היו כל מיני אנשים ערבים, דעו לכם שיש היום עוני גדול במרוקו. רגע, יש את הרבנות גם מחדש, הרב פינטו עכשיו בונה שם מוסדות. דוקטור בוטבול, רגע, אני רוצה ככה, זה מצד אחד אתה אומר, היו יחסים טובים, מצד שני אנחנו זוכרים גם המון דברים לא טובים. איך אנחנו מציירים את הנרטיב ההיסטורי? הנרטיב ההיסטורי צריך כבדו וחשדו, חד וחלק. מי שמכיר את האסלאם, הרי תמיד גם שהיינו במרוקו, היינו דימה. מה זה דימה? היינו בעצם תחת חסותם של המוסלמים. תנאי עומר היו במרוקו, היהודים צריכים ללבוש דבר אחר, בלגה, כלומר הנעליים שלהם, אחת לבנה ואחת שחורה הייתה, עד כדי כך. אם אתה הגעת לפני מסגד 500 מטר, אתה משיל את נעליך בתקופות מסוימת, לא לפני, זה לפני תקופה הצרפתית, הלכת למדינה, כלומר למרכז העיר, אתה לא הולך עם נעליים, כי אתה מטמא את האדמה הקדושה שלהם, שלא לדבר על כך שבעצם עד היום, אתה לא יכול להיכנס למסגד.
דבר שעשית באיסטנבול, בדלי, בכל מקום, אז אתה לא יכול, לא יכול, צריך לראות את הדברים. אז אני אומר, יש שלום, אבל לא לשכוח את ההיסטוריה היהודית, לא לשכוח את מה שסבנו, לא לשכוח את הפוגרומים, ולצערי הרב, מה שהכי חורה לי, שבעצם מערכת החינוך שלנו, אתה לוקח את מוראות קישינב, ויושבים איש, ובפס נרגו יותר אנשים, וזה קרה אחר כך, זה קרה ב-1912. היה פוגרום גדול באוזדה, שהיה בצפון, שהיה בדרך כלל, ולא יאומן, עשרות יהודים ומאות נפצעו, אין לזה זכר, לא, ב, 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 לא, אני אומר, לא ב, ב, בספרי הלימוד שלנו, ולא בהיסטוריה היהודית שלנו. כלומר, חו ובנו ציונות, שבעצם מנותקת מארצות המסלם, וגם אנחנו סבנו, לא שאנחנו צריכים להתגאות בזה, אבל לא לשכוח, היית... הנרטיב הציוני צריך להיות חלק אינטגרלי גם מהעולם המוסלמי. היית מעורב בוועדת ביטון, בכל התהליך, לא הייתי מעורב, היית כלל מעורב? ועדת ביטון. למרות שגם ארז ביטון היום אומר, יש לו המון ביקורת על, על התהליכים שהיו, הוא אומר שהדברים בעצם, כל המסקנות לא יוצמו. בוא נדבר גם על הספר שכתבת, אסירי תקווה, תציג אותו גם שם. הספר אסירי תקווה... הנה, רואים אותו, יפה מאוד. הספר אסירי תקווה, כתבתי אותו לפני כמה שנים, הוא רומן היסטורי שמתאר בדיוק את התקופה של עליית הקלונדסטין, של העלייה בשנות ה-50, קרו שם וחלק מהדברים אמיתיים. חדמורה שלי, שהיה בארץ, נלחם, חזר למרוקו וסיפר את הדברים, והכרתי את המשפחה, מדובר באחד שעלה לארץ בשנות 57, הוא והבן שלו, אלה הם בן יחיד, הבן שלו נהרג פה בירושלים, מצליפות של הירדנים, הוא גר בימין משה, ואז הוא מספר את הסיפור וכל הדברים. מצד שני, אהבה גדולה של יהודי מרוקו לארץ ישראל, כולם עלו לירושלים, כן. הקבלה שהייתה כל כך מושרשת שם, כל כך אהבו את ארץ ישראל, הגיע אדם מארץ ישראל, כיבדו אותו כאילו הגיע המשיח, והתעוזה הגדולה לבוא, להגיע לארץ ישראל, זה היה דבר כל כך עמוק, כל כך... אגב, סבא שלי הגדול, שנפטר במרוקו, הוא היה, הוא היה ראש הוועד הציוני במקנס, ב-1924. הוא מגיע, הזמינו אותו, הזמינו שני ספרדים משום מה מכל המאות האנשים, הזמינו אותו ועוד מישהו מאיראק, הוא היה בוועידה הציונית בווינה. בווינה. אז הוא במשפחה אומר, הוא הגיע כמובן, הוא אומר, הקם הזה של להביע כולם מזהב ופסים מכסף, לכבוד המאמץ, הדבר הזה שבא צריך, ביקשו אותו לנאום, מתחיל לנאום, נאם, מכין נאום כדווי בעברית צחה מטובלת מבוססת על, על דברי חכמים ודברי נביאים, אתה רואה שאף אחד לא מבינים. והוא אומר, שמה, מה אתה מדבר? אף אחד לא מבין. יידיש, הם דיברו יידיש כולם. לא, דיברו... לא, הם לא הכירו, הם לא הכירו את הרבנים, הם לא הכירו את החכמים. אומר, כן, אתה צרפתי. זאת אומרת, למה אתה לא מדבר צרפתי? זה התקח, זה הוועידה הציונית. אבל הייתה אהבה גדולה. דוקטור גבי בוטבול, גבי בראשי תיבות, גבריאל בן יצחק בשום כבודו של אבא. יפה מאוד. דוקטור גבי בוטבול, חוקר קהילות ישראל, תודה רבה רבה שהיית איתנו. אבי גרינצייג, משפט, כי אנחנו חייבים לסיים. משפט, כי אחד הדברים היפים ביהדות מרוקו, גם אלה שנשארו שם היום, היהודים מבוגרים, הם מתעניינים כל כך בארץ, את יודעת, ביקרת שם את היהודים מבוגרים, נדמה לי 60-70, והם חיים את הפוליטיקה הישראלית. יהיה ממשלה לנתניהו, לא יהיה, זה היה אחרי הבחירות השלישיות, השניות, זה היה עוד היה. יהיה ממשלה, לא יהיה, בנט ילך פה, בנט ילך שם. והם כל כך חיים את זה, ואני אומר, מאיפה אתם? זה, כן, כן, היה לי שם בן משפחה בדיקות, שאלה, הם כל הזמן. בן משפחה שאלה רק לפני כמה שנים, באזור גיל ה-90, הוא עלה לארץ, כן? טוב, אבי גרינצייג, תודה רבה שליווית את השידור הזה, תודה גם לכם, אנחנו נהיה כאן גם מחר בשעה 16:00.